אני וחגית נעלי יוסף, פה שאנחנו ביחד ביצענו מחקר על פעילות הארגונים שעוסקים בתחום הדיור. נציג לכם את ממצאי המחקר בצורה כזאת שתוביל אותנו לסוף הפרק הראשון לקבוצות דיון, בהטמעת או בניסיון להשתמש בממצאי המחקר. ניתן לזהות שלוש תקופות במדיניות, או תמורות בתפקיד המדינה בתחום הדיור. כשבתקופה הראשונה אנחנו רואים פה בערך קום המדינה, ואנחנו עושים את זה מקום המדינה ולא מלפני, מדיניות רווחה, מדינה בונה, והיא קובעת זכאות, והיא מאכלסת, והיא מתחזקת את הדיור הציבורי. בערך סביב מלחמת יום הכיפורים, המדיניות הזאת היא נחלשה מקודם, אבל היא ממש נחלשת מאז, ובערך מ... 76 ולא 77 יש החלטה על שיקום שכונות, והדגש עובר מבנייה חדשה לדיור ציבורי, לקליטת עלייה ולאנשים עניים, לתחזוקה של הקיים ולשיקום ולחידוש של הקיים. זה לא לומר שבאותו זמן לא גם מגדילים, מדברים בנושא של משכנתאות ובנושא של סיוע בשכר דירה, אבל פה אנחנו שמים את הדגש בתמורות בתפקיד המדינה, והיא עוברת מאנחנו בונים לזה שאנחנו עוזרים להחיית שכונות. ופה אנחנו רואים מין הנושא של שיקום שכונות על הנייר, כביכול עדיין קיים, התקציבים קוצצו דרסטית, הפרויקט קיים, ואנחנו מזהים מין חלל ריק, שמאז שיש תקציבים מסיביים שמועברים לשיקום שכונות, ועד היום, בשאלה שלנו כאן היום היא האם אנחנו נמצאים בתחילת פאזה חדשה שבה אנחנו מדברים על אם בשיקום שכונות היו מעורבים ליד המדינה, גם הרשות המקומית וגם נציגי קהילה, האם אנחנו עוברים לפאזה, ובחלל הריק הזה, השחקן המרכזי, מי שאנחנו רואים אותו בשטח היום, זה רק, כמעט ורק הסקטור הפרטי. האם אנחנו נמצאים בתחילה של פאזה חדשה שבו יהיו מעורבים בצורה משולבת, מחושבת, חזקה יותר, גם הסקטור השלישי. חלקו של תקציב משרד השיקון הולך הוא קטן כחלק מסך הכל תקציב המדינה, ירידה בתמיכה בהלוואות ומשכנתאות, הבנקים יותר לוקחים את זה, ופה איפה שסיוע בשכר דירה עולה, אולי כדי לחסות על ירידת הפעילות או בחלקית, על פעילות במתן המשכנתאות, אנחנו רואים גם מ-2001 ירידה בסיוע בשכר דירה. פה אנחנו רואים עוד גורם לבעיית יוקר הדיור, עלויות הדיור, והוא בפער שבין משקי בית חדשים שנוצרים, זה כמובן נטו, זה מורידים את מי שנפטר ומוסיפים את מי שנכנס חדש, לבין סך הכל הבניות החדשות. וזה אומר, אם יש כאן יותר משקי בית חדשים נטו מאשר התחלות בנייה, אז יש לחץ על שוק הדיור. ועוד נתון, עוד סט אחרון של נתונים, שמדבר על עלייה מתמדת ודי מטורפת בגודל של הדירה הסטנדרטית. בזה שאנחנו מדירות מאוד מאוד קטנות בתחילה בשנות ה-50, עוברים לזה שגודל ממוצע של דירה בישראל בשטח בנוי, הולך וגדל בצורה מאוד מאוד תלולה. ואז אם אני רוצה למצוא היום דירה שהיא לא 40 מטר, נגיד היא 60 או 70 או 80 מטר, מאוד קשה למצוא בסטנדרטים שהם עונים על הציפיות שלנו, וגם אנחנו מתחילים לסגל לעצמנו ציפיות לדירות הרבה יותר מרווחות. שמי חיים בר יעקב, אני מנהל את התנועה לחיים בכבוד, זהו ארגון שטח. המטרה שלנו היא לשנות את המדיניות הבנקים שעד היום גרמה לזריקתם של אלפי משפחות לרחוב ללא פתרון הולם. הזכות לדיור היא זכות שצריך לשמור עליה. גם אם לא שילמת במועד, לא איבדת אותה. ראש העיר ניר ברקת החליט שהוא רוצה מאוד לקדם דיור, תוכניות של דיור בר השגה בעיר. הבעיה היחידה עם התוכנית הזאת, בעיה קטנה,
זה שהוא מייעד את התוכניות האלה רק לצעירים שסיימו אוניברסיטה בעיר ושיש להם תואר אקדמי. המטה לתכנון אחראי, שזה קואליציה של ארגוני חברה וסביבה, שנאבקים ברפורמה החדשה של בעצם באה לשנות, להחליף לחלוטין את חוק התכנון והבנייה הקיים, שהוא בעצם חוק משנת 1965. ברפורמה אין התייחסות ולו במילה לנושא הזה של דיור. אין ברפורמה סעיף מטרות שמדבר בכלל על איזשהו תכנון חברתי כמטרה של מערכת התכנון, שלא לדבר על דיור בסג יד. אז אולי בהצלחה אחת, אני קיבלתי שלשום נתונים ממשרד השיכון, הנתונים הראשונים אגב אותך עם פיאלקוף היה שולח לי כשהיה מנכ״ל, לגבי חוק דודי השמש בדיור הציבורי, חקיקה שאנחנו מאוד גאים בה, ושבחישוב שקיבלנו מחברת חשמל, התברר שבשנת 2009 דיירי דיור ציבורי שהתקינו להם דודים, חסכו למעלה מ5.5 מיליון שקל בחשבונות החשמל. כמו בארץ, בהרבה מקומות בעולם, בין אם אנחנו רוצים ובין אם אנחנו לא רוצים, המודל של דיור ציבורי הוא מודל שהולך ומצטמק. אוקיי, המדינה, כפי שאמרתי, כבר לא מספקת באופן ישיר פתרונות דיור, וחושבים על פתרונות אחרים לאותם אנשים שהיו בעבר זכאים של דיור ציבורי. ולכן אנחנו צריכים להמשיך ולהתעקש על דיור ציבורי, אבל אם רק נצעק דיור ציבורי, barking up the wrong tree, אומרים, אנחנו לא נגיע רחוק. אנחנו הבנו שהמפתח לחוסן חברתי זה שאנחנו בונים לעשירים ולעניים יחד עד כמה שניתן. אוקיי? א', ודבר שני, אי אפשר לעשות זה בלי המדינה. המדינה היא פה גורם מפתח, אבל שוב, לא כפרווידר, לא כמי שמספקת את הדירות, אלא כמי שנותנת את התמריצים באמצעות מימון, ובאמצעות הקצאת קרקע, ובאמצעות מיסוי, ובדרכים אחרות. זאת אומרת, המדינה כאן היא גורם מפתח. היה איתנו נציג של משרד האוצר, שאנחנו מקווים מאוד שעבר איזושהי טרנספורמציה בתהליך הזה, שהוא הבין כמה זה חשוב לעבוד עם החברה האזרחית, ולוודא שהתמריצים האלה קיימים. ברמה הארצית יש קבוצה של ארגונים ארציים גדולים שעוסקים בתחום הדיור כחלק מעבודתם, חלק אינטנסיבי מעבודתם. אפשר לראות אותם כאן, ידיד, סינגור קהילתי, האגודה לזכויות האזרח, הארגון לצדק חלוקתי, וארגונים נוספים שמתעסקים באופן כמעט מלא בדיור. ישנו את המימד הארצי סקטוריאלי, אנחנו רואים כאן מגזרים רבים שעוסקים בתחום, אך לרוב העיסוק שלהם בתחום הדיור הוא עיסוק נוסף, עיסוק משני, עיסוק מקרים תרצו, הם לא שמים את כל הפוקוס על תחום הדיור וסיבותיהם עימם, והמימד המקומי שהוא כשלעצמו מאוד מעניין, הוא מלמד אותנו על אינטנסיביות רבה של ארגונים שקמים ספציפית, ארגונים מקומיים שקמים ספציפית על מנת לטפל בסוגיית הדיור ביישובים השונים, בערים הגדולות כמובן. אנחנו לא מזהים קשר בין הקבוצות המקומיות לשאר הארגונים, הקבוצות המקומיות עובדות מאוד מקומי. אחת המטרות של המפגש היום בעצם לרשת בין הארגונים, אם זה מהרמה המקומית לארצית סקטוריאלית, לארצית בכלל, ובין הארגונים גם ברמה הארצית לביניהם. גרף הסיכום שלנו מנסה להוציא את המסקנות שלנו, what does it mean, מה המשמעות של כל מה שראינו עד עכשיו, ולעשות את זה בצורה שמאפשר עבודה עם המסקנות. אז קבוצה ראשונה של הארגונים בתחום של שירותים לקהילה, וזו קבוצה שדרכי הפעולה שלה בגדול מתמקדים סביב הסיוע לפרט, מוקדי פניות, סיוע משפטי, מידע והסברה. וניסינו פה לאפיין, ויכול להיות שאפיון כאן יש בו הרבה מה לעבוד איתו, אבל שהגישה כאן היא גישה של זכויות הפרט, והאוריינטציה של העבודה מול, זה בעיקר מול משרדי הממשלה וחברות השיכון. לעומתם, יש פה קבוצה של ארגונים שעוסקים בעיקר בנושאים של שינוי מדיניות, שהם מוצאים את עצמם הרבה בכנסת, או בבתי המשפט, או בניסיון, או בעיסוק במחקר שמנסה לקדם שינוי מדיניות בדרך זו או אחרת. ואולי בשונה מהמוטו של זכויות הפרט, מה שאולי מזין את הפעילות שלהם, זה הנושאים של שוויון הזדמנויות וחוסן חברתי. אז זו קבוצה השנייה של ארגונים. והקבוצה השלישית שהצבענו עליה,
היא קבוצה שעוסקת ביוזמות קהילתיות ופיתוח קהילתי, שהאפיון נע בין מחאה והתארגנות קהילתית מצד אחד, לבין, אוקיי, אנחנו נהיה אלו שניזום את הפתרון שלנו בצד הלפעמים, בצד העסקי של לבנות ולתרוך. אני רואה צלילה מהנהנת בראש, אכן, חשבנו על טירת הכרמל, לפעילות שלכם, בדיוק בקבוצה הזאת, אבל גם יש פה מישהו מ-Rent Control, גם על הקבוצה של Rent Control, או התעוררות, או מי שעיקר העבודה שלו, עיקר העבודה שלו, מופנית לאוכלוסייה מקומית, זה המאפיין הכי חזק של העבודה הזאת, ושהגישה המובילה זה העצמה קהילתית לטווח ארוך, כשדיור מהווה, הנה, עומר, גם פה הייתי אומרת שאתם. אנחנו נתחלק לקבוצות דיון, ונמשיך לדון במה זה נותן לי, מה מאפיין אותנו כקבוצה, במידה ואנחנו מסכימים עם זה שאנחנו בקבוצה, מה נקודות החוזק שלנו בזה, ומה היינו עוד רוצים לשנות, לשפר, או להיזהר ממנו.